אפון מה שדיברת עליו, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לסגן... וזה, ואני צריך להגיד, אם יש המומחיות שלך עם מצרים, הצבאית, נכון? איש מודיעין. מצרי. הבאתי לך, איש מודיעין, מצרי. ערב טוב לסגן אלוף במילואים, אלי דקל. ערב מבורך. אתה נמנה עם יחידי סגולה שעוקבים אחרי התעצמות הצבא המצרי בכלל, ואחרי מה שקורה בסיני בפרט. מה הכי צריך להדיק את מדינת ישראל ממה שקורה בצבא המצרי? הבעיה המרכזית היא שעד כל עוד צבא המצרי נלחם נגד דאש בסיני, הייתה לכאורה לצבא המצרי עילה למה הוא מחזיק את כל הצבא החיל הגדול, שהוא פי שלוש מהמותר בהסכם. אבל לכאורה, ברגע שסיסי הודיע לפני כשנתיים שהוא הכריע את דאש, והוא בא לבנט והזמין אותו לשארם א-שייח, ואמר לו, תשמע, אין יותר אויבים בסיני, בבקשה, תסירו את אזהרת המסע, שזה פוגע בכיס שלי, ותחזירו את הטיסות של אל על לשארם. לתת אמון לציבור. תגיד גם, תחזירו את האוגדות חזרה למצרים. לכאורה, התנאי היה צריך להיות ברור. תחזירו, אם ככה, את הכוחות המצרים. דיוויזיות שלכם. כן? זה לא קרה. אז בסדר, אז מה שנכנס אז, נכנס לא יוצא, one way ticket, בסדר. מה שמפריע זה שבשנתיים האחרונות, השנים של אחר הכרעת דאש, צבא מצרים בונה מערכת ענפה של תשתיות בסיני למלחמה בישראל. כמו מה? הם קוראים מנהרות ענק. כבר קרו, זה קרה. קרו, כבר... לא. ממשיכים. הוא מדבר איתך לא על סיני, על תל הצואץ. לא תל הצואץ. לא. אני מדבר בהרים של סיני, במרכז סיני, באזור ג'בל אום-חשיבה. איפה שהיה פיקוד הרום, הכיפור? איפה שהיה הפיקוד, הם קוראים מנהרות ענק, שפתח הכניסה זה כמו מנהרות הכרמל פחות או יותר, זה 7 מטר כניסה, עומק כנראה 40 מטר. הייעוד לא ידוע. אני משער, ואני לא רוצה לפרט, זה כנראה לטילי קרקע אוויר. אבל יהיה אשר זה יהיה, זה לא לפרחים וזה לא לסמיכות. זה ברור, לא קוראים, ההשקעה הכספית בקריאה הזאת היא כלפחות 100 מיליון דולר. למה אני אומר לפחות? אין לי כיסוי צילומי של כל סיני, לצערי. אני חי בנדיבים של גוגל. תן עוד נקודה, מה עוד חוץ מזה? הם ב3-4 שנים האחרונות הגדילו את הסדק הסדיר של השריון, וממשיכים בחודשים האלה, בעוד 700 טנקים לצבא הסדיר. אני לא מדבר על כוחות המילואים. כלומר, היום, הרעיון הכללי להפוך כל גדוד טנקים מצרי בין 31 טנקים ל-41 או ל-40. זו תוספת של 30%. אבל מה, חוץ מישראל, איזה עוד אויב מאיים על מצרים? מכיוון שאני לא מכיר אויב אחר. יש אז... סכסוך מים עם אתיופיה, אבל זה אף אחד לא חושב שהם יעלו עד מעלה. אבל בעניין הזה של הסכסוך מים עם אתיופיה, הם לא בונים שום תשתית צבאית, וזה לאומה סיני. זה דבר מדהים. מה אתה אומר? אני אומר לך, אני לא סומך, אני שמעתי את חבר הכנסת צביקה פוגל, שהוא מספר שב-2021 הוא סיפר על משהו, על הצבא, על המנהרות שחוצות מרפיח למצרים, והתקשר אליו אלוף פיקוד דרום דאז, הרצל הלוי, וצעק עליו שאין דבר כזה. אז אתה בא היהודי הזה, ויהודי אני מניח שהיה בצבא לפני הרבה שנים, אומר לנו דברים, שאתה בא ואומר... אני חמה, אני אומר, סיני מחולקת את השלושה רצועות, כולם צריכים לדעת A, B ו-C, בגדול ב-C, ברצועה C שקרובה לישראל, אסור להם להכניס כוחות חוץ ממשטרה לאומית, בבי יש להם כל מיני פלוגות כאלה ואחרות, ובאי הם יכולים להכניס שם איזה ארמיה, נדמה לי, או משהו כזה, יש שם היום הרבה יותר כוחות. ישראל, לדעתי, כלפי חוץ לפחות, לא מספיק מתייחסת ברצינות לאיום שעלול להתהוות מצרים. היום אתה צריך להזכיר לצופים שמצרים היא המדינה, שתמיד הייתה המאיימת ביותר. הגדולה ביותר, החזקה ביותר, עם הצבא החזק. שיש לה גם חיל ים יותר חזק מאיתנו. ויש לה חיל אווירי אמריקאי, כן. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב איתך בפעם הבאה. תודה רבה לך, סגן אלוף במילואים, אלי דקל. אלי דקל, תודה רבה שבאת וחלקת. ברוך ידיד, גם אתה סגן אלוף במילואים, וגם...